היום אנחנו נאמר מסכת כתים דף נ"ב, אנחנו נתחיל מהם שנה בתחילת הדף. נושא חדש, למרות שאנחנו ממשיכים בעניין של היתומים, יתומים שסמכו אצל בעל לבית, או שמינה להם אביהם אפיטרופוס, חייב לאסר פירותיהם. אם יש לנו מישהו שבעצם היתומים אוכלים אצלם, והם בעצם לוקחים אחריות על היתומים, ועוסקים בעניינים הממוניים שלהם, כמו אפיטרופוס, או ש... אביהם מינה לפני מותו אפיטרופוס לעזור להם לטפל בנכסים. חייב לאסר פירותיהם. יש לנו מושג שבדרך כלל בן אדם לא יכול לאסור, לאסר פירות של מישהו אם הוא לא הבעלים ואם הם לא יודעים מזה. עכשיו, אנחנו מדברים על יתומים קטנים שלא יכולים לאסר את הפירות שלהם וגם אי אפשר להגיד להם שהם אסרים את הפירות כי בעצם זה ילדים קטנים שאין להם דעת. אז יש לנו בעיה. איך הילדים יאסרו את הפירות של השדות שלהם, שהיו בעצם של האבא, שהם עכשיו ירשו, והם יאכלו תבר. אז משום תיקון עולם תיקנו שמי ש... שסומכים על שולחנה, אפיטרופוס יכול לאסר פירותיהם. עוד בעניין אפיטרופוס, אפיטרופוס שמינהו ית, אבי יתומים יישבע, מינו בית דין לא יישבע. בעצם יש לנו שני דברים שכאילו uh, מושכים לכיוונים שונים. מצד אחד, מה זה הביטרופוס? הביטרופוס זה מי שעוסק בנכסי היתומים. יש לנו בעיה, כי אף אחד אין פיקוח עליו, ואולי הוא יגנוב מהכספים שלהם, אז אנחנו רוצים שהוא ייקח שבועה בעצם, שטיפל בדברים כמו שצריך וכולי. אם יש איזושהי שאלה, אפשר כן להגיד להם, אתם חייבים לקחת שבועה. מצד שני, אם אנחנו נחייב אותם להישבע, אף כבר לא ירצה את התפקיד, ואז לא יהיה מילה זו על היתומים. אז בגלל העניין הזה, המשנה, התנא המחלק, בין זה תלוי אם האבא מינה אותו, אז יישבע. אבל אם הבית דין לא יישבע, ואבא שאול אומר חילוף הדברים, דווקא הוא חושב שההיגיון בדיוק הפוך, אנחנו נחכה לגמרא להבין את ההיגיון, למה דווקא מותר, או כאילו יש יותר, כן, אפשר להגיד לו להישבע אם האבא מינה, או אולי דווקא הבית אז נחכה להבין את המחלוקת עד שנגיע לגמרא, ש... בעזרת השם נגיע היום. עורמין. עכשיו אנחנו מתחילים עם קושי. Okay, סתירה על מה שנאמר בתחילת המשנה. אתם ולא שותפים. אתם ולא הריסים. אתם ולא אפיטרופסים. Okay, מה ההקשר של הפסוק? טוב בפסוק כן תרימו גם אתם תרומת השם. אז מה כתוב כאן? אתם, אתם צריכים להרים את הדברים לבד. ולא שותפים, ולא הריסים, ולא אפיטרופסים. אתם ולא התורם את שאין לו מישהו לא יכול לתרום את מה שלא שלו. אז מה כתוב כאן? אפיתחופסים לא יכולים. אז אמר, הפריסטה לא קשה, כאן להאכיל, כאן להניע. יש הבדל בין האפיתחופסים שעושים מעשרות בכדי לי, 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 להכשיר את הפירות, שהוא ישמור עליהם לטווח ארוך. אם זה לטווח ארוך והילדים כבר יגדלו, אז שהם יעשו את זה בעצמם. אבל אם הוא עושה את זה כדי שהם יוכלו לאכול את הפירות באופן מיידי, והוא לא שומר אותם לטווח ארוך, אז הוא חייב, כאילו, ומשום תיקון עולם, אמרו לו שמותר וזה לא סותר את, מה, את המקור שראינו. והתניא, וכאן יש ברייתא לחזק, והפיתופ של תורמין או מעשרין להאכיל ולא להניח. זה בדיוק מה שמופיע בברייתא, שמותר להם לעשות את זה כדי להאכיל, אבל לא להניח את זה לטווח ארוך. כן, עד שהילדים כבר יגדלו, אז שהם יעשו בעצמם. עוד דברים, בברייתא, אם כבר מטטים את הברייתא, אז נולד כל מיני דינים לגבי אפיטרופסים. מוכרים להם בהמה עבדים ושפחות, מוכרים להם זה בעבורם. יכולים למכור דברים של יתומים, אם זה עבדים ושפחות, בתים ושדות וכחמים, כל הדברים האלו יכולים למכור, אבל להאכיל, אבל לא להניח. הם לא יכולים לעשות את זה בשביל הטווח הארוך, אוקיי? Okay? אלא יכולים למכור אותם אם הם צריכים את הכסף לאוכל, אוקיי? אלא, חוץ מזה, הם צריכים לשמור על הדברים האלו לפי יחליטו אם הם רוצים למכור או לא. ומכרים להם פירות, ינות, שמנים וסלטות, להאכיל אבל לא להניח. גם לגבי פירות, ינות, שמנים, סולת, כל זה כדי להאכיל, אבל לא להניח לטווח ארוך. ועושים להם לולב, וערבה, וסוכה וציצית, כל דבר שיש לו קצבה. כל דבר שיש, כאילו לולב זה לולב אחד, כאילו זה לא עד אין סוף. כל דבר שלא עד אין סוף, דווקא אפשר לקחת מהכסף שלהם ולקנות להם דברים כדי לעשות מצוות. מה זה, וכל דבר שאין לו קצבה, זה בא להוסיף עוד משהו שלא ברשימה, להטוי יש שופר, גם שופר זה מעניין, כנראה מדובר במקרה שאין שופר בעיר, ואין שוכרים שופר לעצמם למצוות. ולוקחים להם ספר תורה, פילין ומזוזות, וכל דבר שיש לו קצבה, לאטויה מגילה. עוד רשימה כאן בברייתא, גם ספר תורה אפשר לקנות להם אם הם צריכים גם טבילין, גם מזוזות, וכל דבר שיש לו קצבה. שוב, מה זה בא לכלול? גם מגילה אפשר לקנות להם. ואין פוסקין עליהן צדקה, אבל לא לוקחים מהכסף שלהם לתת צדקה לאני, לאנשי העיר. בדרך כלל יש מה שנקרא פוסקים על הצדקה, אפשר לבוא ולגבות מכל אנשי העיר, לא מיתונים. ואין פודין עליהן את השבויים. זה דברים שאין להם קצבה. <coughs> צדקה, אין סכום מסוים. פדיון שבויים גם, זה יכול להגיע עד סכומים מופרזים. לא לוקחים את הכסף שלהם כדי לפתור שבויים בעיר. ולא כל דבר שאין לו קצבה. אז שוב, למה מוסיפים בכל דבר שאין לו קצבה? לעתויים, תנחומי אבלים. ומה זה תנחומי אבלים? זה לא עולה כסף ללכת לנחם אבלים, אבל כמו, מעניין, כמו שאנחנו עושים בימינו, שהרבה מאנשי הקהילה, מביאים אוכל או שוכחים אוכל וגובים כסף לכולם, אז גם הם היו גובים כסף מכולם כדי לנחם אבלים. וכאן יש היגיון מסוים, כי גם אם יעשו את זה, כן, אתם תעשו את זה בשבילם, הם יעשו את זה בשבילכם. כאילו כל אחד בסופו של דבר, כן, ברוב המקרים יהיה אבל ויעבור, כן, יצטרך תנחומי אבלים. אז אולי הייתה כאן הווה מנה שכדי של היתומים האלו יבואו לנחמם, אם קורה להם כן והם אבלים, אז אולי הם צריכים גם לקחת מכספיהם בשביל התנחומי האבלים, אבל לא, לא צריך. ואין אפיטרופסים רשאים לדון לחוב ולזכות בנכסי יתומים. הם לא יכולים לבוא לדון בשביל הדברים שלהם. כן? בעצם היתום צריך, או כנראה לחכות עד שהם יגדלו אולי, כן? קצת קשה לדע מה הם אמורים לעשות אם כן, אבל בעצם, מה יקרה? אם, הוא יצא חי... אם יצאו חייבים, אז כשיגדלו הם יתבעו אותו ויגיד לה בתחום, תחזירו לנו את הכסף, זה אשמתך שלא זכינו בדין. אז הגמרא שואלת לזכות, אמה לא? אם אנחנו מבינים למה לחוב, כי אז היתומים יבואו ויגידו, מה עשית? כן, גרמת לנו הפסד בכספים. וואו, למה לא לזכות? אז אלא לחוב על מנת לזכות בנכסי יתומים. כן, בעצם זה יכול להגיע למצב שהוא עשה את זה אולי על מנת לזכות, אבל הוא, הוא גרם להם לחיות, כן? הרמב"ם דווקא פוסק שאם באמת עשו דין ויצא זכאי, אז הדין קיים, כן? Okay? אבל אם יצאו חייבים, כנראה איזה בעיה. אי אפשר לקיים דין על פי זה, כי היתומים יבואו אחר כך ויגידו מה עשית לנו. ומי נתן לך את הזכות? ואין הביטחופסים רשאים למכור ברחוק ולגאוג בקרוב, ברעה ולגאוג ביפה. בדרך כלל אנשים אוהבים למכור דברים רחוקים כדי לקנות דברים קרובים, כי זה נוח יותר. אבל הביטחופסים לא יכולים לעשות את זה, כי אולי היתומים רוצים דווקא את הקרקע הזאת. אז הוא צריך לחכות עד שידעו והם יחליטו בעצמם. וגם, אפילו אם זה שדה רעה, לא יכולים למכור לשדה טובה, כי אולי זה לא מה שהם רוצים. כן, אז מה יטיימה? ובואו נראה, זה לא בדיוק, אוקיי, אולי אני... והוספתי משהו אולי לא בדיוק נכון, זה לא בגלל שאולי ילדים יחליטו שזה לא מה שהם רוצים, אלא יותר, my time, הם אומרים בגמרא, the deal כי אם הם יקנו שדה קרוב במקום הרחוק, שלכאורה זה נראה כדבר טוב, או שדה יפה במקום שדה רעה, אבל יכול להיות שהשדה יתקלקל בהמשך, ואז היתומים יגידו, מה עשית לנו? כן, עכשיו, שוב, כל אחד יודע שכל מכל וכל קנייה וכל, כן, החלפת שדה, זה תמיד, סיכום. אבל היתומים יגידו, מי אמר לך לקחת סיכום כזה בשבילנו? זה בדיוק הוויכוח כאן, או הנושא כאן בסוגיה. ואין אביטרופים רשאים למכור שדות ולקח עבדים. אי אפשר למכור שדה בשביל עבד. למה? כן, אבל מוכרים עבדים ולוקחים להם שדה. אפשר לעשות upgrade, כאילו לעבור מעבד לשדה, אבל לא משדה לעבד. כי שדה נשמע הרבה יותר טוב מעבד. עבד עם הזמן מתקלקל, כאילו נעשה זקן יותר, עובד פחות טוב, אבל שדה אמור להיות יותר יציב. אבל שם מגמליאל אומר, אף לא למכור עבדים ולקח שדות, גם בכיוון הזה. מה יתה? דומה לא משקיין. אולי באמת יהיה, כן, אולי אם זה קרקע, יש בעיה בקרקע, כי למדנו כל הזמן, נכנסים משועבדים, אולי מישהו יבוא ויקח את השדה, באיזשהו חור או משהו. אז לכן לא כדאי לקנות שדות אפילו מעבדים, לפי רשפ"ק. ואין אפיטרופסים רשאים להוציא עבדים לחירות. למה? כי עבד לחירות, רק מי שהאדון לעבד יכול לשחרר, אוקיי? ולכן הם לא יכולים להוציא. אבל מוכרים אותם מים, יש צורך מסוים, אוקיי? Okay? לא ברור, אולי הוא חצי עבד, חצי בן חורין, כאילו יש לו אדון אחר, וכפי ההלכה חייבים לשחרר אותו, כי בדרך כלל לא אמורים לשחרר עבדים כנעניים, אבל אם יש סיבה מיוחדת שכן צריך, אז מה עושים? כי הילדים לא יכולים וגם האפיטרופוס לא יכול. אבל מוכרים אותם לאחרים, ואחרים מוצאים אותם לחירות, הוא כן יכול למכור אותם, הוא רק לא יכול לשחרר אותם. אז אם כן, מה הוא יעשה? הוא ימכור למישהו אחר, האחר יוכל לשחרר כי הוא האדון. רבי אומר, אומר אני, אף הוא נותן דמי עצמו ויוצא, מפני שהוא כמכרו לו. אם רוצים לשחרר אותו, מה יעשה? האדון, העבד, ישלם בעבור עצמו, ואז זה כאילו מכירה, ואז זה דרך שהאפיטרופוס כן יכול לשחרר לפי האחרים, סליחה, לפי רבי. וצריך לחשב עמהם באחרונה. עכשיו אומרים, בסוף צריכים לעשות חשבון ולהראות כל מה שעשו ושהוא לא לקח כסף בשביל עצמו. כאילו הפיתחופוס חייבים, כשהם גדלים, רש"י אומר, לכשיגדלו יחשב עמהם, ויישבע שלא נשאר בידו כלום. שוב השבועה זה תלוי במחלוקת שאנחנו ראינו במשנה באיזה מקרה הוא חייב להישבע. אבל בעצם כן צריך להתחשבן איתם בסוף ולהראות, זה מה שעשיתי, כן, להביא את הרשימת אקסל, כן, על כל הזה. המנשין בן גמליאל אומר, אינו צריך, הוא לא צריך לעשות חשבון. כי שוב, אם נכריח אותם לעשות חשבון בסוף, אולי אף אחד לא יוצא את התפקיד. אין עושים אפיטרופים, נשים ועבדים וקטנים. לא יודע בדיוק למה, אז רש"י אומר, נשים, אין דרכן לצאת ולבוא ולטרוח, כאילו זה לא הדרך של נשים, תפקיד שכזה, זה לא מיועד לנשים, כן, בימינו כבר אנחנו לא אוהבים להגיד כאלה דברים, שיש דברים שלא מתאימים לנשים להיכנס לעסק הזה, למרות שאולי יש דברים מסוימים, אבל כן, במיוחד דברים שכאלו זה לא הגיוני שאין אישה, אבל זה לא שאסור, הם פשוט אומרים, כן, בדרך כלל לא עושים, או אולי הם אומרים שאי אפשר, אבל שוב, בעולם שלהם אפשר להבין למה נשים לא היו, זה לא, לא התאים להם כל העניין הזה. למרות שנראה שהיו כאלה אפיטרופסים שהיו נשים, אז זה לא שלא היה בכלל, אבל אולי ככלל זה פחות התאים להם. ואם נביא ויתומים, הרשות בידו. אתם רואים את היוסף מן הכלל. אם האבא, וה... ראינו מקרים שהוא עשה את האימא להיות אפיטרופוס לנכסים, ואם הוא מצא איזושהי אישה שהוא רצה, אז ברור שאפשר. Hey, גם עבד, גם קטן אפילו, אבל למרות שהקטן זה, זה לא הגיוני, אז אני מניחה שזה לא הקטן, זה אולי העבד או האישה. הו אפיטרופוס, דהבה בשבבותי את רבי מאיר. עכשיו נשמע על כמה אפיטרופסים ונראה מה קרה, דהבה כמה זבין ארעתה וזבין עבדה. הוא, סליחה, מזבין ארעתה, הוא מכל שדו, וזבין עבדה, והוא כתב עדין. עם הכסף. ולא שב כרבי מאיר. רבי מאיר, לא נתן לו לעשות את זה, כי זה בדיוק מה שלמדנו, אסור לעשות. אך כולי וחל מה, פרמת קרקע, רבי מאיר ראה בחלום. אני להרוס ואתה לבנות? הקדוש ברוך הוא מדבר אליו ואומר, אני מנסה להרוס את הקרקע של אותם יתומים. למה אתה בונה? אני עושה את שלי ואתה בא ועוצר אותי. אפילו כי בעצם הוא רצה שהדברים שלהם, כן, י י י י י יהיו להם עבדים במקומות שדה, שכל הכסף שלהם, כן, לא יישנה. לא אפילו הכי לא אשכח. כן, עכשיו רבי מיכר היה בסיטואציה מיוחדת. כאילו הקדוש ברוך הוא מדבר אליו בחלום, אבל ההלכה אומרת לעשות משהו אחר. אז הוא תלוי בין ההלכה לבין הקדוש ברוך הוא. אז אפילו הכי לא אשכח. אבל הוא לא הקשיב לחלום. אמר, דברי חלומו לא מעלים ולא מורידים. אי אפשר לעבוד על פי חלומו. זה נשמע כמו גם בת קול, נכון? לא שומעים לפי הבת קול, החכמים עושים מה שנראה להם, כן? מנתנורו של הכנע. סיפור מאוד מאוד, מאוד מעניין. ‫הן בית חי דאיגרי והוא שטן. ‫היו שני אנשים, עוד סיפור רבי מאיר, לא קשור לעניין. ‫השטן גרה, כן, איך אומרים, גירה אותם. ‫דחור בי שמשה אבו קמינצה בהדה הדה. ‫כל בין השמשות, ערב שבת בין השמשות היו רבים. ‫איכל לרבי מאיר להטם, הוא הגיע לשם. עקבין הוצלע את הבי שמשה עד עוול עצר אותם מלריב שלושה... ‫הרבה שבתות. ועד שהם עשו שרם ביניהם. שם הוא שמע את השטן מדבר, דקאמר ואי דאב כא רבי מאיר, הוא גברא מביתה. אוי לזה שרבי מאיר העיף את ההוא גברא, שזה השטן, מהבית שלו. בעצם, כן, והוא בעצם העיף אותי. אז מה רואים כאן שוב? כאילו, יש את רבי מאיר ויש שטן, משהו אלוהי, משהו, מלא, כן, עובד, הקלעים והוא איך שהוא מנסה ל... לסדר את זה, ללכת נגד למרות שזה נראה או שזה השטן או שזה הקדוש ברוך הוא שמנסה והוא מתערב מהמבט שלו כי זה מה שנראה לא נכון. הו הפיטרופוס, עוד סיפור. דבי בשיבובות הייתה רבי יהושע בן לוי. דבי קמא זבן הוא היה מוכר ערה וזבן תורי, הוא היה מוכר קרקע וקונה שברים שלכאורה זה נראה כדבר לא טוב. כמו בסיפור הקודם. ולא עמדו ולא מידי, אבל רבי שובל שוברני ולא אומר שום דבר. למה? סבא לה כרבי יוסי, וטניה אמר רבי יוסי, מי מימיי לא קראתי לאשתי אשתי ולשורי שורי. אני לא קורא לאשתי אשתי, אני לא קורא לשורי שורי, למה? אלא לאשתי ביתי, היא הבית שלי, היא מטפלת בכל. כן, יש לי הערכה רבה בשבילה. ולשורי, שדי, השור כמו השדה שלי, למה? כי בלי השור אין לי שדה, כי הוא חורש. אז זה כאילו חשוב כמו שדה, ואם כן, אפשר דווקא למכור שדה ולקנות שור. הנו מידע וסמיך גביהו הלוי סבתא. שוב נראה עוד אישה שאחראית על הדברים שלהם, אז הם סמכו על שולחנה, שזה אומר גם אימא והסוג של אפיטרופוס בשבילה. הרו להו תורתה, היה להם שור, שקלה וזבין עיני עליו, היא מכרה את השור. עטו קרובים לקמת רב נחמן. קרובים של היתומים באו לרב נחמן, ואמרו להם, מה <מח> דוד את דזבנן? מה הכרעת השור שלהם? אמר להוא, יתומים שסמכו את בעל הבית נן, כאילו זה מקרה קלאסי, יתומים שסמכו את בעל הבית, תנים בהם כפי שראינו במשנה, קפיטרופוס, יש לה את היכולת. בא יקר, אבל הם אומרים, אבל עכשיו, כשאם הכרעת זה השור שווה בוא נגיד 100 שקל, עכשיו שפרים שווים 150 שקל, אז עכשיו זה הרבה יותר יקר. אז הוא עונה להם, ברשותו את הלוקח יקר. כאילו, כשהיא מכרה, זה היה שווה 100, היא עשתה מכר כמו שצריך, איך היא ידעה שהמחירים של השפרים יעלו? עכשיו הכל עלה והיא רשותה לוקח, אז מה זה קשור? באה לא ניקיתי דמי, אבל רגע. אבל הם לא שולמו כסף עדיין. אז בעצם זה לא, כן, זה לא, לא היה קניין עדיין. אז אולי אפשר לקבל את הכסף חזרה. כאילו, אפשר לחזור בהם במכר. אמר להם, אה, לא סיפרתם לי את זה. עכשיו, שאני מבין את זה, אם כן, היינו דרב חנילאי בר אידי אמר שמואל, זה בדיוק כמו שהוא אומר. ואמר רב אה, חנילאי בר אידי אמר שמואל, נכסי יתומים הרי הם כהקדש, לא מקנה אלא בקסם. עכשיו, אנחנו רגילים, בואו נסביר את זה לפני שאני אכנס בפנים, אני אסביר את זה מבחוץ. אנחנו רגילים לכך שאנחנו קונים, מה אנחנו עושים? משלמים כסף, מקבלים את החפץ. אם הייתם שואלים, מתי? כן, זה קנייה מימינו, זה עם כסף. אבל מבחינה אחתית זה לא ככה, זה עם משיכה. ברגע שמושכים, זה בעצם מה קרה כאן, הבן אדם לקח את השור ומשך, עוד לא שילם את הכסף. עכשיו במכר רגיל, זה סוף המכר, אי אפשר לחזור בהם. ואם הכסף, אם השווי היה מאה, ועכשיו זה מאה חמישים, זה לא משנה, הוא משלם את המאה. למרות שהוא עדיין לא שלם את הכסף, כשהוא לשלם, ולשלם, בעוד כחודש או מתישהו, והמחיר שונה, זה לא משנה. אבל ביתומים יש דה מיוחד לפי רבי חנילאי, ובזה אנחנו נעסוק הרבה בהמשך הסוגיה, שבעצם נכסי יתומים, לפי, הוא אמר בשם שמואל, הם כמו הקדש, בהקדש אין קניין אלא בכסף, גם כאן אצל יתומים אין קניין אלא בכסף. ולכן אומר להם הרב נחמן, אתם צודקים, באמת, או שהיא יכולה לחזור בה, כן, כאילו היתומים יכולים לקבל בחזרה, או שיצטרך לשלם את המאה החמישים. עכשיו נראה עוד כמה מקרים. חמרי דה רבנא ביתמי, משכו אבא ארבעה ארבעה. אז היה יין של רבנא בה, והיתום שהוא מכר משכו את היין והמחיר היה ארבעה זוזים לחבית. אי יקר וקם בשיטה שיטה ופתאום עלו המחירים ועכשיו זה שישה זוזים. ושוב לא העבירו כסף אז אתם יודעים מה יהיה. עד שדה קמא רב נחמן שוב באו בפני רב נחמן ו... אמר אלוהו, היינו דרבחני לייברידי, דאמר רבחני לייברידי, אמר, רב אמר שמואל, נכסי יתומים הרי הם כהקדש ולא על אלו בקרז. אותו דבר. עכשיו אנחנו נראה כל מיני מקרים. כן, ואם יש לכם שוטנשטיין, יש טבלה ממש הפה, אני לא הצלחתי להכין טבלה כאן, אבל בואו נראה. משוך פירים מיד, כן? אם מישהו משך פירות מהיתומים, עשה קניין, הם עשו משיכה, אבל לא כסף, אז יעקר, בדיוק מה שראינו, אם המחיר עלה, היינו דבר כנראה בר אידי. מה אם אבל הוא זול? מה אם, סליחה, זול, מה אם הוא זלו המחירים? ועכשיו היתומים מכרו למאה, המחיר ירד ב-50, ו... אבל הם לא שולמו את הכסף, הם רק רקסו משיכה. אז לכאורה הבעלים יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו רק קייבים לכם 50. אבל מה הבעיה? אנחנו רוצים להגן על יתומים, כן? זה כל הסיבה. אנחנו אומרים, הקניין בכסף ולא במשיכה. אז מה, נגיד את זה גם לרעתם? אז מה אומרים? מקימים את ההלכה בצורה מאוד הגיונית. לא יהיה כוח הידיעות חמור מהפש. כאילו, מה שנכון לגבי היתומים גם נכון לגבי הפש. אז מה אומרים כאן? אנחנו, אם זה בן אדם רגיל שעשה משיכה אבל לא נתן את הכסף, המחירים הוזלו, זה לא משנה. הוא חייב לשלם את המאה. אז אנחנו נחמיר בהקדש יותר ונגיד ההקדש רק מקבל חמישים, בטוח שלא נגיד את זה, ואם כן גם היתומים יקבלו את המאה השלימים. אז זה רק אם מכרו והתייקל ולא אם הוא זר לנכים. עכשיו בואו נמשיך בעוד כמה מקרים. אם שכולי פירה ליתבה, okay? הם משכו פירות ליתומים, בדיוק כמו הסיפור הקודם, יקר, כן רק שנייה, אה, סליחה, משכו פירות בשביל היתומים. היתומים עכשיו הם הקונים ולא המכונים. עכשיו הכל יעפו, כי הם קונים, משכו, כאילו יש קניין, אבל יקר, אם המחירים עלו, הם לא יכולים לגבות יותר כסף, כי שוב, אם זה בן אדם רגיל שעשה משיכה, לא יכולים לגבות יותר כסף, אז לא יהיה כוח הגיון חמור מהקדש, ואם כן, הם משלמים את המח. זו, אבל אם הם הקונים והם עשו משיכה, והמחיר ירד, סובר מיני, היינו תוריו חנילאי, חשבו להגיד, זה בדיוק רב חנילאי, אם הוא זל, אז הם רק ישלמו את החמישים בדיוק כמו שהוא אמר, במקרה ההפוך, אם הם המוכרים, והמחיר עלה. אבל, אמר להם רב שיש אברי דה אידי, יש לנו בעיה. אם את מוכרת, ואני היתומה, ואת מוכרת לי, אני מושכת את החפץ, אני לא משלמת לך כסף עליהם. אם יהיה להם לי כסף כרגע, אני אשלם לך בעוד כחוד. בינתיים המחיר יורד, אז אם ההלכה היא שאני רק חייבת לשלם לך את החמישים, הרי מה יקרה? הרעה היא לדידו. דזימני מצטרפו לפרא ולכי דיאבלו עד יאווה זה. אף אחד לא ימכור לי עד שאני נותן לא להם את הכסף. אז אני אהיה נלך היתומים האלו, אף אחד לא ימכור דברים יתומים עד שייתנו את הכסף. יגידו, סליחה, כן, קודם, כן, לשלם up front, כן, לפני. אז בשביל הסיבה הזאת, זה לא ההלכה, הם חייבים לשלם את המת. יא ויאט מזוזי הפר עכשיו היתומים משלמים כסף לפירות זול, אבל הם לא עשו משיכה. אז אם, אז שוב, הם עכשיו קונים. וכאן זה הפוך מהמקרה הקודם. שוב, הפוך מהמקרים הקודמים. אם המחיר ירד, הרי הם לא צריכים לשלם יותר כסף, כי לא יהיה כוח אליו חמור מן ההקדש. אבל יקר אם זה עלה, ובמקום עכשיו 100 זה עולה 150 והם נתנו כסף עדיין ספר מן היה את הרב חנילאי בר אידי שבעצם הם יכולים לטעון אבל רגע עכשיו עלו המחירים אני לא רוצה רק שנייה אם הם נתנו כסף על פירות עכשיו הפירות עלו במחיר אז כן זה לא היה משיכה אז אולי זה רב חנילאי ואם כן רק שנייה והיתומים יכולים התבלבלתי במקרה הזה, שניונת. סוגיה לא לבלבל את הממקרים כאן, אוקיי בואו נחזור שנייה, הם במקרה הזה נתנו כסף עבור פירות, לא עשו משיכה, ואז, אבל הם כבר נתנו את הכסף, אז אם המחיר עלה, נכון, אחרים יגידו אם המחיר עלה, הם לא יכולים להעלות את המחיר, כן, והם לא יכולים לחזור בהם, אם כן, נכון, נגיד, לא יכול, נכון העניין הוא כך, האם המוכר יכול לחזור בו? כן, אז אם זה רב חנילאי, מה אמרנו? כסף זה הקניין, הקונה, המוכר לא יכול לחזור בו. אז אמר לה רב שיש, אמרי דרב אידי, רעה ילידית, הוא לא זה רעה ליתומים. כי אם הם לא עשו משיכה, כן, והם נתנו את הכסף כבר, והוא לא נתן להם את הסחורה, ועכשיו עלו המחירים, מה הוא יכול להגיד? דעת הילדים האלו נסרפו חיתיכם בעלייה, מה אם קורה שריפה עצמי. אז אם עכשיו הוא ידוע לתחתונה בעצם, הוא לא ישמור על החיתים, כאילו הוא יגיד, בשביל מה? כאילו, אתם כבר נתתם לי את הכסף, זה כבר שייך לכם, ומה אקפת לי אם הכל יישרף בעלייה שלי. אז בעצם הוא לא ישמור על הדברים, הוא עוד לא נתן להם, כאילו הם שולמו, הם ידם על התחתונה בעצם, כי הם שולמו ואין להם כלום עכשיו. ואם... לא עושים לטובתו, לטובת המוכר, הוא לא יעשה לטובתם והדברים יכולים ללכת, כן, להישרף והוא יגיד, מה אכפת ולכן, שוב, זה לטובת היתומים, שם, שבעצם אנחנו אומרים, אם המחיר עלה, כן, אז שוב, זה, נותנים לו את ההזדמנות לחזור. יא ולזוז אליית מהפרק, זה מישהו קנה זוזים מהיתומים בשביל פירות, חוזרים לעניין הקונה, וכבר נתנו את הזוזים. אז לפי זה יש קניין אצל היתומים, ואין לשנות שום דבר. אז שוב, יעקר, אם המחיר עלה, לא יהיה כוח אדיוט, חמור מהקדש. כאילו, עכשיו, אם אין משיכה, אז הבעלים יכולים, לח... כאילו המוכר יכול לחזור בהם. אז גם היתומים יכולים לחזור להם. אבל זול, אם המחיר ירד, סבר מיני, היינו דרב חנילאי בר אידי. אם המחיר ירד, אז שוב אין לחזור בהם, כאילו ה... אלו ש... כאילו הם כבר שולמו, הקונה לא יכול לחזור בהם, כי היה קניין בכסף, כפי שרב חנילאי אמר. אבל שוב אמר לו רב שישא ברי דרב אידי, הרעה הוא לדיטו, זה דווקא רעה ליתומים, כן, ככל שוב. אנחנו רוצים להגן על היתומים, אבל לפעמים להגן על היתומים זה גורם להם בעיה אחרת. צריך תמיד לחשוב על ההשלכות, זה כמו ספק שחמט, כן? לחשוב על מה יקרה אם. זימנים, יביצטרפו לזוזה ויחי די אב, לאוהדיה ולפרת. לפעמים היתומים אולי צריכים את הזוזים, אין להם את הסחורה עדיין, הם רוצים לקבל את הכסף up front, כן? לפני. ויגידו, בסדר, נביא לכם את הפירות בהמשך. אנשים יגידו, אם יודעים שהם לא יכולים לצאת מהעסק, כן? אז הם יגידו, אנחנו לא נעשה את זה. אז באמת, כן, ככל שהמצב, אז בעצם ראים שיש קניין בכסף, כמו בהקדש, ביתומים, אבל לפעמים אנחנו לא, לא סומכים על זה, אוקיי? כי אנחנו אומרים שאם זה לרעת היתומים, אז לא שווה לנו. אוקיי, זה הרבה מקרים והרבה, כן, אבל כדאי לחזור אליהם, וגם אם צימצו את הטבלה בשוטנשטין, מאוד כדאי. אמר רב אשי, אנחנו חתמנו על שטר שהכינה האימא של זעירי היתום. דמיזג נערא לקרגא בלא הכרזת. אם הכרז זה משהו אחר לגמרי, קשור ליתומים, אסור למכור קרקע ליתומים בלי להכריז. צריך להכריז ולתת קצת זמן, ואם אנחנו דחוקים לכסף, הרי בדרך כלל מקבלים בחיון נמוך יותר, אז צריכים הכרזה כדי שנראה, אולי יש מישהו שמוכן לשלם יותר כסף. אבל יש מצבים מסוימים שאפשר לעשות את זה בלי להכריז, והיא בעצם מכרה את זה כי היא הייתה צריכה את הכסף לילדים לשלם את הקרגה, שזה המס. ובגלל שהיה דחוף לה, אז היה מותר. תאמר נהר דעה, אמרו לקרגה ולמזוני ולקבורה מזמינים מזבנ... בלא הכרזה. דווקא בשלושת הדבר, המקרים האלו, Okay, כי זה משהו דחוף, כן, לקבורה זה די דחוף, קרקע זה גם, ה, כן, הדוגסים הלא יהודים יבואו וידרשו את המס, אם לא משלמים בזמן, זה דווקא בעייתי, וגם למזונות, שזה משהו שווי, אז מותר למכור בלי ההכרזה, בלי, בלי להכריז, ולכן מה שהיא שעשה היה בסדר, ורב אשי אמר שאני והרב כאן חתמנו בשבילם. עמרם צבעה, עמרם הצבאי, הצבא, הוא היה אפיטחופא דיאטמיה, ‫הוא היה אפיטחופא של יתומים, ‫עד שהוא קרובים לכמד רבנאחי. ‫עכשיו, הקרובים לא אהבו אותו, הקרובים של היתומים. אז באו לעשות כל מיני תלונות. ‫תלונה ראשונה, זה מאוד מעניין, ‫ומעלה כל מיני שאלות ערכיות. תסתכלו על הבגדים שלו, ‫הוא תמיד לבוש ממש יפה. כנראה, זה בגלל שהוא גונב את הכסף מהיתומים. אמר להוא, ‫תהיה יחד אל השטעמא מילא, ‫מה זה אומר? הוא לובש בגדים יפים, כי אנשים יקשיבו לו, הוא צריך לבוא לבית דין, או כל מיני עניינים, לטעון דברים ליתומים, הוא צריך להיראות יפה ומסודר, הוא עושה את זה לטובת היתומים, וזה לא שהוא לוקח לא את זה מהם. האחר בשעה תמידית הוא, לא עמיד. הוא אוכל ושותה דברים ממש יפים, ולא עמיד, זה לא שאנחנו יודעים שהוא איש עשיר, כאילו אין לנו, עכשיו זה מאוד מעניין, אף אחד לא יודע מאיפה יש למישהו כסף, אבל הוא אומר, כאילו הם אומרים, אנחנו לא רואים שום כסף שיש לו, ב... כן, הוא לא, הוא לא עושה איזשהו תפקיד שמרוויח המון כסף, כן, והוא לא עושה... הם רואים איך שאנשים מסתכלים על אנשים, נכון? אם הוא מציע אשכח, אולי הוא מציע איזשהו מציע, ובגלל זה, כן, אולי זכה בלוטו, כן, אולי, אולי יש לו כסף ממקום אחר. והקה מפסיד, ועכשיו אוקיי, אז הפסיקו עם כל הדברים שנראים בבן אדם הזה, שאולי הוא לא אמין ואולי הוא לוקח מהם. עכשיו הם אומרים, הוא מפסיד את, הסחור, את הדברים שלהם, כן? קנה מניות שירדו במחיר, כאילו כל מיני דברים, הוא מכר דברים שלהם ללא הרבה כזע, לא יודעת, הוא אומר, הוא מפסיד בכל מיני עסקים מהנכסים של היתומים האלו. אמר אלוהו, הייתי סעדי דמפסיד, ועשה קליני. אם אתם מביאים לי הוכחה, אז אני אסלק אותו. ואמר רב הונא חברין משמי דה רב, האפיטרופוס דה מפסיד, מסחקים להם. באמת, אם הוא מפסיד את הכספים של היתומים, אז אתם צודקים, ואני אסלק אותו. אבל בואו נראה, יש דווקא מחלוקת, דהית מר האפיטרופוס דה מפסיד, רב הונא אמר, אמריו, משחקים עליהם להם. דבר רב שילה אמרי, לא משחקים עליהם. בהלכתה, משחקים עליהם. באמת, אנחנו כן משחקים אותו. השאלה, מה שמעניין זה לגבי רבי שילה, למה הם אמרו לא משחקים עליהם? הרי אם הוא מפסיד הכסף למה לא מסרקים עליה? אז יש כאלה שמסבירים, באמת מסרקים עליה, אם הוא מפסיד באופן שהוא פושע, ברור שנסלק אותו. אבל כמו שהסברתי את הדוגמאים המניות, כאילו, מי יודע? בחרנו אותו כאביטרופוס, כל אחד עושה טעויות בעניינים כספים, כן? חושב שהוא ישקיע באיזשהו נדלן וזה יורד, אז מה, נגיד אתה לא אפיטרופוס טוב כי בחרת משהו לא נכון? אז יש אנשים שזה בעצם אה, לא, כן, לא מסתדר להם, או לפעמים הם, הם יזכו במשהו ויפסידו משהו אחר, זה לא שהוא אפיטרופוס לא טוב, ולכן ההלכה היא, כן, אה, ולכן אומר ברבי שירה שלא מסכן. אבל מעניין שהלכה דווקא אומרים שאם מישהו הפסיד את הדברים שלהם, את הרכוש שלהם, אז באמת מספרים. אפיטרופוס שמינהו אבי יתומים היא שווה. עכשיו אנחנו אומרים שהאבי יתומים, עכשיו אנחנו נגיע למחלוקת הזאת, מי צריך להישבע, מי לא צריך להישבע. מה הייתה עם מה הטעם של תנקמה שדפני מינהו אבי יתומים היא שווה אבל לא עם הבית דין? אי להבדיל להנאה מיניה לא אבא לאביטרופוס. עכשיו מה הוא עשה את זה לאבא? לא לסתם טובה, לכל טובה יש איזשהו מקבל משהו בחזרה. אז הוא הסכים לעשות את זה לאבא שלהם, והוא קיבל משהו אחר. אז משום שבועה לא ראיתי למנוע, זה לא שזה שיכריחו אותו להישבע בסוף ימנע ממנו לעשות את זה. מינה בית, דין לא יישבע, כי מלטובר מודע ולבית דינה, הוא עושה כמו לעבוד פרו בונו, כאילו. הוא עושה את זה אבל לא מקבל מזה שום דבר, וירם את עלי שבועה עתה למנוע, כאילו. אם כן הוא, כמו שאומרים, עובד הציבור, נכון? כאילו, מה הוא מקבל מזה? ואם כן, אם יגידו, אתה צריך להישבע גם, בשביל מה הוא יעשה את זה? אבל שאול אומר חילופי דברים. מה הייתה מה? הסיבה שלו? הוא רואה את זה בדיוק הפוך. מינהו בית דיני שבע, כי בהייה נא דכנף יקרקל הגין שמהם הוא, דהא הסמך עלי בית דינה משום שבוע לא עטי נוי. הרי בהנאה הזאת שיש קור בעיר, אה, וואו, הוא נמנע על ידי בית הדין, זה מאוד מכבד. בשביל זה הוא מוכן לעשות את זה אפילו אם הוא צריך להישבע. אבל מנוע ויתומים לא יישבע? אמרת דברו, הוא מודה על דעת הוא סתם עושה משהו טובה למישהו, לא מקבל שום תמורה. בדיוק הפוך. וירם את שבועה, אל תלמנוע, ולכן אם יגידו, אתה צריך להישבע, הוא יגיד תודה, אבל לא. אמר רב חנן ברמי, אמר שמואל, הלכתה כאבא שאול. דווקא פוסקים כאבא שאול, בעצם לגבי הבית דין יותר. כן, יותר נראה. שהבית דין הכבוד שיגיע, שיגיע לו, הוא מוכן להישבע בעד זה. טניה, אבל טניה שבראה את המאוד מעניין, רבי אליעזר בן יעקב אומר זה וזה היא בהלכה כדבריו. בשני המקרים מקבלים טובה, כאילו אחד זה לא פוסל את השני, אפשר להגיד גם אצל הבית דין וגם אצל האבא, כאילו גם האבא מינה אותו בשניהם, הוא מוכן להישבע וכי הוא מקבל משהו. טניה רב תחליפה ברמה רבה, כמדה רבי עמי, על פתחו הוא אבי יתומים משווה, מפני שהוא נושא שכר. אומרים, רגע, אם אבי יתומים ממנה אותו, הוא בטח יישבע, כי הוא מקבל שכר על זה. הגמרא <תגמורה> אומרת, אמה לי, את, כאילו, המבטח לווה הביא את זה בפני רבי אבהו, רבי אבהו אומר לו, את היית את קו הבחייל עלי? כאילו, מה, אתה תביא את הקו, אתה ראית, הבאת את הקו כדי למדוד את הכסף ומדדת? כאילו, מישהו שילם לו באמת? אלא אימה, מפני שהוא כן עושה שכר. הוא אומר, לא, לא, לא. הנאה שהוא מקבל מזה, הוא עשה טובה לאבא, הוא מקבל משהו בתמורה, זה, מה, זה כאילו הוא נושא שכר. משנה הבאה. המטמא והמדמא ומנסק, בשוגג פטור ומזיק חייו. עכשיו אנחנו מגיעים שוב לתיקון עולם, לא נבין כרגע מה בדיוק התיקון עולם, אבל אם אני גורמת נזק לדברים שלך, אבל זה נזק שאינו נראה. Okay? שזה מה? אני מטמא משהו שלך. Okay? גרמתי לנזק, אבל לא רואים את הנזק בעצם, כן? זה לא משהו נראה. הדבר נראה אותו דבר, אבל עכשיו זה טמא, כן? או מדמה, כן, בואו נגיד שזה תרומה, והרסתי את התרומה, כי זה עכשיו טמא. או מדמה, אני ערבבתי בין החולין לבין התרומה, ועכשיו, את, כאילו, זה ירה בערך, כי את לא כהן, והכהנת, את, את צריכה למכור את זה לדמי תרומה, שזה הרבה יותר זול, כאילו, אפשר למכור את זה למחיר נמוך יותר. ולכן זה גם הורס את הדברים שלך. או המנסח, נראה בדיוק בגמרא עוד שנייה, מה זה מנסח? בשוגג פטור במזיג חייו. אם עשיתי את זה בשוגג, אני פתורה, אבל אם עשיתי במזיג חייו, השאלה איפה התיקון עולם כאן, זה הפטור בשגגה או החיוב במזיג, נראה את זה לא היום אלא בהמשך. איתמר, יש מחלוקת, מה זה מנסח? רב אמר מנסח ממש, ושמואל אמר מערב. אז רב אומר, לקחתי את היין נסך, את היין שלך, וניסחתי את זה, העליתי את זה לעבודה זרה, ובכך זה עכשיו אסור בהנאה. שמואל אמר, מערב, ערבבתי את היין שלך בתוך יין נסך שהיה איפשהו. גרם בעיה בגלל שערבבתי. אז מה דארמה מערב, למה, מי אם לא אמר מנסך? אמר לך, מנסך, כמיני בדרה במיני, הרי יש בעיה הרבה יותר גדולה אם אני מנסכת את היין נסך שלך. את היין שלך, סליחה, אם אני מעלה את זה על עבודה זרה, עבדתי עבודה זרה, מגיע לי עונש מוות. אז אם כן, קמלה בדירה במיניה, אני רק חייבת ביותר חמור, אני לא חייבת לשלם. ואידך, כאילו, מה, אז באמת, מה יגיד זה שאמר מה, שזה מנסח? כי דרבי ירמיה, דאמר רבי ירמיה, משעת הגבהה הוא דקנה, מתחייב בנפשו לא אוהבי עד שהניסוי. יש כלל קמלה בדירה במיניה, אבל זה רק אם שני החיובים באו באותו זמן. במקרה הזה, מה קרה? אני הגביתי את זה כדי לנסח, ברגע שהגביתי כדי להשתמש בזה, הרי אני בעצם גנבתי, או גזרתי את הדברים, כי לקחתי אותם לעצמי. באותו רגע אני חייבת בדמי תשלום, כתשלומים, ורק אחר כך כשניסחתי, אני חייבת עבודה זרה, ולכן אני כן חייבת. ולכן הוא חושב שזה המקרה במשנה. ולמנדא אמר ונסך, מנסח, מה יותר מלא אמר מערב? אמר לך, מערב, היינו מדמר. <laughs> לערב יין נסך, אה, יין שלך, אם יין נסך, זה בדיוק כמו מדמר. <laughs> ערבבתי את התרומה יחד עם החולין, אז מה זה משנה? אוקיי? ואידך, אוקיי, טוב, נגיע לאידך בדף הבא, כי זה כבר בתוך דף נ"ג. ובזה סיימנו להיום, שיהיה לכולם יום טוב, אולי נעשה חזרה קצרה, סליחה שכחתי על זה. אז בוא, התחלנו עם היתומים. יש לנו. התחלנו עם אפיטרופוס, שהוא חייב לעשה על למרות שבעיקרון כן, זה התיקון עולם ומשם בגמרא עברנו לכל מיני דינים של אפיטרופסים מה הם צריכים כן לשלם בעד יתומים, מה הם לא יכולים, מתי, כן, אם יש איזשהו דינים מיוחדים ליתומים שאנחנו מגנים עליהם, שלדוגמה העניין של הקניין זה רק בכסף, אבל <אפה> <אפה> מצד שני, אם זה לא טוב להם, אז אנחנו, כן, שלא יהיה הדיוט יותר חמור מהט ויש וגם מיתומים ולכן אנחנו מגנים עליהם כאילו כן, משני הכיוונים. Uh, דיברנו על גם מה מותר לאפוטרופוס לה... למכור בשביל הילד או לא, אפשר למכור את. כן, מה, עבד לשדה אבל לא שדה לעבד ואז ראינו כמה דוגמאות, ראינו גם לפעמים שהם לא עשו וצריכים לש... כן, לי... ממש להיזהר בכל עניין שעושים בשביל יתומים, כן, לדאוג שבאמת עושים את זה לטובתם ואז עברנו ל... כשמגיע הזמן להתחשבן איתם, כן, ומה עושים, האם צריך להישבע, לא צריך להישבע, האם ושוב, זה עניין, כמו שראינו גם עם המכירות והקניות, גם לפעמים אנחנו רוצים להגן על היתום, אבל מצד שני אף אחד לא יעשה את זה, אותו דבר עם הפיטחופוס, אם נחייב אותם שבועה, אולי הם לא יעשו, באיזה מקרים כן אפשר, באיזה מקרים אי אפשר, ראינו מה חוק ואז עברנו לעניין אחרון של המטמא ומדמה ומנסח ומי שעושה נזק, שוגל פטור במזיק חייב לא באמת הבנו עדיין, רק עסקנו במה זה מנסח, ראינו שתי גישות, אם זה לערב, יין אם, אם יהיה נסח, או האם זה באמת לנסח את זה לעבודה סחר. ובכך הגענו להקים להם במיני, ו... אוקיי, okay. זהו להיום, שיהיה יום טוב לכולם.